מסבן. מזל פנוי, מריץ את אחמד סבא קדימה. סבא לא מצליח להגיע לכדור הזה, סבא איתי מדי. אז הוא יפסיק ללחוץ בחצי שלהם. בכלל אני חושב שבכל מה שקשור בהחזקת הקצמת גם מכתיבה את הקצב. בגדול כן, בגדול סכנין מחזיקה יותר ושולטת הייתי אומר גם. הכדור היה צריך לבעוט ישר, הוא חיכה עד שבאה ההגנה של סכנין וחסמה אותו. רן לייכט הכוון מסמן לזיו אדלר על עבירה שמבצע של בני סכנין. הנה סוארז עם העבירה הזאת חוץ מול הפועל אקו, וזה קרה לה באשדוד, וזה קרה לה באהובה מול הפועל פתח תקווה. זהו איציק פרץ, איש צבא קבע. בן שושן הכניס את הכדור לתמוז, זה נבדל. החלטה נכונה. כן, אנחנו רואים תמוז ונבדל. קטן מקבל בחזרה. האם יש... לא, אין יד. קטן יש לו בחירה, הוא בוחר ללכת קרוב, משומר בועט. כן, ראינו שילוב מעניין של משומר, אוטמן, תנועה נכונה, אוטמן פותח לקו, קטן ממשיך אחריו שדוד זדל סוגר לסגור אותו, המסירה של קטן... קבל יופי ממשומר, כדור שטוח. נכנס לשם, אבל לא מגיע לתחת. חיפה משחקת נכון, התנועה של... פרלוב, קטן. הרחקה. שריקי אל הכדור הזה, אל הרחבה, סוארז נמצא שם ונשאר עם הכדור. מה הוא שיחק? רגע, ניר נחום, סוארז שולח רגל והכדור הזה יוצא לקרן. העונה שיחק דוד זאדה בקבוצת הנוער של הפועל השלושה באר שבע. שיחק כבר כמה משחקים. משה אוחיון עם כדור הקרן, קאלה נשאר בשער, סוארז מגיע אליו, עכשיו צ'קול, עוד כדור קרן, הפעם משמאל. משה אוחיון יעשה את הדרך מימין לשמאל כדי להגביה גם משם את הכדור. צ'קול, כדור טוב! תשמע, אתה יודע ש... ועכשיו הכדור הזה מורחק על ידי סוארז. עדיין מיוקה. יבור יאן לאמצע, הרחקה של סוארז. יצחקי, יש לו הרבה אופציות. דושן סוארז. אני הולך על ניר ביטון בוודאות, אבל בואו נראה כאן את העבירה שהכדור הזה הולך לסוארז. ביטון מגיע.
סוארז נתן לו איזה קטנה ב... היית מבין שמזכירים לשחקנים את מה שהיה שם, ואני מזכיר שוב, פציעה של עידן ויצמן מאשדוד, דוד רביבו ממשיך לשחק, מסדר בישול למאור מליקסון שמתוך הרחבה... הוא לא חלוץ, הוא בלם, הגיח לשם בתנועה, הכין כדור גדול לדבר שבילי שהבקיע את ה-1-0, וניצח למעשה את המשחק. רצ'וויץ' שיר לסוארס, סוארס לחדד. בואים נדבק אליו, סוארס. של פרץ סוארס קדימה, רביבו מקבל, שריקי קדימה, סוארס עוד כדור אחד לבלומשטיין. בואו נראה איזה כלים יש לבלומשטיין. אבל קולמה שם, סוארז. שניים על מוסה. סוארז. זה פשוט מפתיע איך רמת גן מניעה את הכדור בשקט. זוכר את פיטר קראוץ'? הוא מזכיר לך אותו? מזכיר, הוא הרבה יותר טכני ממנו והרבה יותר פעיל ממנו והרבה יותר קליל. שפטת קולמה. ההגנה של מכבי חיפה, קטסטרופה. במעמדון שלו, אבל עדיין מצפה למשחק טוב, אטרקטיבי ושינוי שער. איך ההתרשמות שלך מהילד דוד זאדה בינתיים? עושה עבודה לא רעה, מחצית ראשונה. ההגנה של באר שבע לא עושה טעויות הפעם, שיוסי לא משחק. בכל מקרה, המשחק הזה משודר בספורט 2 במשולב עם המשחק בין הפועל עכו לבין מכבי תל אביב. מוריירה. אבל היא עדיין מנסה. אדם הוא מצליח לעצור אותו, סוארס. או לנתיבות, או למרחבים, או לאופקים, או לערד. בזמנו הייתה גם ביתר באר שבע, אבל למעשה כל הקבוצות הפריפריאליות הקטנות יותר הן אלו שקולטות את השחקנים שלא היו מספיק טובים. לגבי סוארס, בכדורגל המודרני היום, ואנחנו רואים את זה הרבה מצד מכבי חיפה, אחד הבלמים תמיד מגיח מאחור, תוך כדי התקפה, אם אחד המגינים עולה, פתאום אתה רואה את הבלם. ג'רוזלם פוסט לייט, חדשות באנגלית קלה לשיפור השפה. מרקו קופוביץ', סוארז,
גינזאדה. אילוז. נעצר אצל גפני. סוארז. מי שלא קופץ צהוב, והרבה צהובים קופצים שם. אמר לך לפני שהוא מתקרב לשער, ולכן הוא קיבל את הצהוב הזה, כשהטריק לא אהב את ההתנהגות שלו. לפני 21 שנים, כרגע דודוביץ' עומד בעונה בשמונת המשחקים האחרונים. זה שירד, אייל שן בעמדת המגן הימני, כשדוד רביבו על המגרש. נאובר משחרר כדור ארוך, סוארז מעל אבידור. מאיר כהן. סוף סוף אפשר להירגע. חמש הדקות האחרונות במחצית הראשונה. בני סכנין מיועד לאזור ה-13-14 מטר מהשער, אבל סוארז שם. ורד הולך אל השער, לא, מוסר, תמוז. סוארז שם. כדור החוץ הזה של שפונגין לתוך הרחבה. סוארז נוגח. לאבו סלח. סוארז, פטי. כדור חופשי של הפועל רמת גן. בן לוז מוריד את זה, ודוידוביץ'. להיות במשחק, 4-2. וזה, הרבה גולים. קולמה. אנחנו עם ההילוך החוזר ורואים את דוידוביץ'. קולט את הכדור שבעט לו סוארז. גודל מגן שמאלי טוב. אופיר עם הכדור החופשי. יש שם נגיעת יד, השופט זיו אדלר לא שורק, אנחנו שמחליט וקובע, ונגיעת היד הזאת בולמת את הכדור, מונעת ממנו להגיע לסוארז, והשריקה... בינתיים, אשדוד כבר בעקבות 2-0 נתניה, מליקסון עם הכדור לרחבה, סוארז! החוצה! הזדמנות גדולה לסוארז לעשות כאן שוויון, חופשי לגמרי. דוד זאדה, מגביה, והנה הנגיחה של סוארז, הכדור לא עובר. נהדרת של דוד זאדה, הנה הנגיחה של וויליאם סוארז. קשה לראות. אולי מכאן נוכל לראות יותר טוב. קשה, קשה, אתה לא רואה את הקו. אתה לא רואה את הקו, והכוון שם ברחוק, הוא נמצא במקום הכי טוב על המגרש, כמובן לראות עם היפה נכונה של באר שבע מהצד. כן, שילמו עליו 580 אלף דולר, אז... לא, תראה, זה... לנגוח הוא יודע! זו הייתה התקפה ש... אתה יודע, בוא נראה עוד הפעם. קשה, הבלם שם, מי זה שם? מאור פחימה מסתיר לנו את הכדור עם מואב. בסופו של דבר, בני חדד, שוב שמאלית מסופפת, והכדור נכנס! איזה יופי של שער! וכובש אותו, אותו אחד שנעברה עליו עבירה. סוארס! איזה יופי של שער! כבר ראינו קודם את היכולות בביתות האלה המסובבות של חדד, ועכשיו הוא מסובב את זה אל הראש של סוארס, ומהראש של סוארס זה הולך אל העמוד ופנימה. שטראובר יכול רק להסתכל. רמת גן עם יתרון מפתיע כאן בבלומפילד. תראה, הסגרה מאוד מאוד לא טובה של שפוגין שהלך לסוארס והשאיר אותו לבד ממרחק הזה.